והוא הכריח את בגין. בגין לא רצה להתאחד. בגין שנא שנאת מוות את שמואל תמיר. וששמואל תמיר ניסה לתקוע לו סכין בגב. ובגין היה אדם עם חוש מוסרי, פולני כזה, ולא סלח לו מעולם. אחרי המלחמה, מלחמת הראשונה, מלחמת השחרור, כפי שקראו, מלחמת העצמאות, מלחמת השח, שמואל תמיר הופיע על הבמה, הצטרף כמובן לליכוד, בז לבגין, זה פולני. תמיר היה בן הארץ, מפונק, במשפחה מיוחסת בירושלים, קרוב רחוק של ברל כצנלסון, ובגין היה בשלו פולני מצחיק, עם הנאומים המצחיקים שלו. אז הוא חיכה להזדמנות הראשונה, ועידת חירות, והכריז מרד. היה בטוח שהוא ייקח את זה בקלות, לא הבין את בגין. ואז בגין בא ונאם נאום בגיני, וכל ועידת הליכוד השתפכה ממש לרגליו, וגירשו את שמואל תמיר ואת אליעזר שוסטק שהצטרף אליו. והיו שני צעירים חדשים לגמרי שהיו נושאי הכלים שלו, אחד עקיבא נוף ואחד אהוד אולמרט. וגירשו אותם מחירות. ואז התחילה האודיסאה, גם חושב שדיברתי שהיו קשרים חזקים בינינו בתקופת בן גוריון הקטן, ופרשת קסטנר, ולא הלך לו, המפלגה שהקים תמיר קודם כל התפלגה, שוסטק הלך, עם אהוד אולמרט הלכו לכיוון אחד, תמיר נשאר עם עקיבא נוף, בסוף, אחרי שכל הכישלונות, תמיר חזר עם זנב מקופל, כמו שאומרים, לחירות. חירות קיבלו אותו, אבל בגין אישית ממש שנא אותו. שנא אותו שנאת מוות. ולמה אני סיפרתי את זה? על אריק שרון היינו. אז אריק שרון החליט, למרות השנאה הזאת, לא משנה, בשביל לפנות לציבור, להיות תחליף למפא"י ששלטה 2 דורות בלי הפסק. מאז 1933 בערך, בהסתדרות הציונית, שלטון רצוף, ושלטון במפא"י זה היה היינו הך בכלל. ממשלה ומפא"י זה היה אותו דבר. ומפא"י החזיקה בידיו כל המשק, את כל הכל. אז בשביל מפלגה אחרת להדיח את מפא"י, צריכה להיות מפלגה אחידה שמאחדת את כל הימין הקיצוני הישראלי. ובגין קיבל את הדין. כשאריק שרון התחיל ביוזמה הזאת, דעת הקהל בימין, את כולה בעדו. הוא גם היה הגיבור הלאומי בתור שלב.